הפעם הייתה אווירה קצת שונה, שלום קצת אחר. באחת מהטיסות חזרה ממיאמי, עוברת הטיסה, מגיע השלב של סיום הטיסה, אנחנו עוברים עם קפה ותה, נציעים לנוסעים, ואני עובר, מגיע לשורה הראשונה בתיירים, שורה 21, ומציע קפה, קפה. אני רגיל שהנוסעים הם לא מוכרים, פתאום אני רואה פרצוף של חבר טוב ממש, חבר ילדות, וזה הרגע גם מצמרר וגם אולי קצת מצחיק ואירוני. הוא בדיוק חזר ממשימת הסברה בפלורידה, בן דוד שלו נחטף לעזה. באותו רגע דאגתי שגם הוא וגם אותם אנשים שישבו לידו, שהם גם היו אבות של חטופים או אחים, לראות שהם בסדר, שהם מרגישים טוב. האנשים האלה נמצאים בסיטואציות מאוד רגישות, פגשנו הרבה כאלה בטיסות. כל פעם אני זוכר שהמשאבים תדרכו אותנו, איזה הרכב של נושאים יש בטיסות. לפעמים זה משפחות של חטופים, לפעמים זה עיתונאים, אנשים שנוסעים למשימות הסברה, והם צריכים להיות מאוד מאוד רגישים, כל אחד מהם באיזה מקום הוא נמצא.